שלום לכולם. בשיעורים הקודמים חקרנו קצת את ההיסטוריה של הנומרולוגיה הקבלית, של תורת הקבלה. היום אנחנו רוצים להגיע לתכלס. מה אנחנו מחשבים ואיך אנחנו מחשבים בשמות בתאריכי הלידה, מה הם המספרים וכו'. איך אנחנו מחשבים את השמות? שמות האדם, על פי תורת הקבלה, מהווים איזשהו ארגז כלי עבודה של תכונות אופי, שאיתם הגיע בכדי להתמודד עם מסלול החיים שלו. מסלול החיים מבוטא בתאריך הלידה. ניקח לדוגמה שם נפוץ כמו עדי כהן. בנומרולוגיה אנחנו מצמצמים. אנחנו לא עושים גימטריה גדולה, אנחנו עושים גימטריה קטנה. מה זה אומר? שהעין במקום להיות 70 תהיה 7. הדלת היא במילא 4, והאחד, כלומר היוד במקום להיות 10 תהיה 1. קיבלנו 7, 4 ו1. אנחנו מחברים 7 ועוד 4 ועוד 1, 7 ועוד 4, 11, ועוד 1, 12, 12. 1 ועוד 2, 3. כלומר השם עדי מהווה לנו את המספר 3. מה אומר המספר 3? עוד מעט נדבר גם על זה. כהן. האות כף במקום 20 אנחנו מצמצמים את ה-0, מצמצמים ל-2. זה אנחנו כבר יודעים, עלינו חגורה. האות A היא 5, האות נ' היא 50, אבל אנחנו מצמצמים ל-5. 5 ועוד 5 ועוד 2, 12. 12, 1 ועוד 2, 3. כלומר, 3 ועוד 3, שם פרטי פלוס שם משפחה, קיבלנו את המספר 6. זאת אומרת שאצל אנשים שקוראים להם עדי כהן, או בנות שקוראים להן עדי כהן, השם הפרטי יהווה 3, שם המשפחה הוא 3, אלה תכונות אופי שגלומות בחלק מהגלגול של האדם. בסך הכל, השאיפה בחיים, האישיות הכללית, תהיה 6. עכשיו אנחנו פורטים את השמות לאותיות האבי ולעיצורים. אותיות האבי, יש לנו פה י' שאמרנו שהיא 1 בצמצום, ה' שאמרנו שהיא 5, 5 ועוד 1, 6, כלומר שגם אותיות האהבי אצל עדי כהן יהיו 6. בואו נראה מה סך הכל שאר היצורים. אנחנו מורידים את שאר היצורים למטה, בכדי שיהיה לנו נוח לחשב. 7 של העין, 4 של הדלת, 7 ועוד 4 זה 11, כלומר 2. מורידים את הכף, מורידים את הנון, קיבלנו 7, 2 ועוד 7, קיבלנו 9. כלומר, עדי כהן מורכבת או מורכב ממספר 3 ועוד מספר 3, שבסך הכל השאיפה בחיים מבחינה אנרגטית היא שלישיות שמובילות ל-6. תכף נלמד מהו ה-6. בפנימיות, השיעור הפנימי, המאוויים הפנימיים שאותם סוחב עדי או סוחבת עדי מגלגול קודם, 6, וחיצונית 9, הצורה שבה סביבה החברה רואה את עדי היא 9. תכף נבין מה זה 9. ככה אנחנו מחשבים את השמות. ישנה גם דרך לחשב את תאריכי הלידה, זה נלמד בפעם הבאה, אבל אני רוצה קצת להסביר לכם מה משמעות המספרים. משמעות המספרים מ-1 עד 9 בכדי שיהיה לנו איזשהו כלי עבודה נוסף שאיתו נוכל לחשב את השמות ואת תאריכי הלידה שאותם נלמד בפעם הבאה. מספר 1, האנרגיה האלוקית, הקדוש ברוך הוא, היוצר, הדינמי, האינדיבידואליסט, המוביל, המפקד, ולכן מי שיש לו מספרי 1 בשם הפרטי, בשם המשפחה, בסך הכל תאריך הלידה, סך הכל השמות וכו', יהיו אנשים שמובילים, שמנהלים, שצריכים להיות ראש גדול. אם לאדם כזה ניתן משכורת נהדרת על תפקיד מאוד מאוד זוטר, הוא יהיה מסכן, הוא יברח אחרי יום. הוא צריך להיות ראש גדול, מנהל, מנהיג, מוביל. זה האחד. השתיים, הנשי. הנשי הוא היותר רגיש.
היא או הוא, זה לא משנה. גם אצל המפקד שלי בצבא, אני רוצה שיהיה בן אדם, אני רוצה שיהיה רגיש. זאת אומרת שגם אצל המנהל, אצל האחד, אנחנו רוצים לראות גם מספרי 2. זאת אומרת, סך הכל תאריך הלידה יכול להיות 1, השם הפרטי 1, אבל יום הלידה שיהיה 2, חודש הלידה שיהיה 2 וכו' וכו'. כל אחד מאיתנו מורכב מכמה וכמה מספרים. השתיים רגישים, שותפים טובים, פותרים מצבים סבוכים. למה? כי האישה היא הבינה היתרה. לאישה יש בינה יתרה, האישה היא יותר רגישה, האישה רואה את הדברים בצורה יותר מתוחכמת על פי תורת הקבלה, ולכן אם האחד היה הגברי, השתיים הוא הנשי והשותף והרגיש וכו' וכו'. ולכן מי שיש לו מספרי 2 בתאריך הלידה או בשמות, יפגוש מצבים סבוכים בחייו ויפתור אותם. מספרי 3, פה אנחנו מגיעים, האחד פלוס השתיים, הגברי פלוס הנשי יוצר לנו את השלוש. כלומר, יצירתיות והולדה. בשנה 3 טוב מאוד להיכנס להיריון, בשנה 3 יש אפשרות ללדת, שנה 3 קשורה לרומנטיקה, שמירה, הגנות, מספרי 3, הם אנשים מאוד ממוזלים ושמורים ומגנים עליהם. מספרי 3 מאוד יצירתיים, תמיד יש להם משהו מעניין לספר לחבר'ה, דוחים לעתים דברים לדקה ה-90 כי השלוש מפזרים את האנרגיות, ולכן הם הרבה פעמים דוחים דברים, אבל יש להם הרבה שמירה והגנות, ולכן עוזרים להם. אלה השלוש, מאוד חברותיים, מאוד רומנטיים, מאוד יצירתיים. הארבע, כמו כיסא, כמו שולחן, יציבים, יושבים על הקרקע, כלומר מי שיש לו הרבה מספרי 4 יהיה אדם מסודר, יסודי, אבל גם ביקורתי. למה? כי יש לו חוש מאוד מאוד מפותח לצדק, זה בא ממקום טוב, הם רוצים שלכולם יהיה טוב, ולכן הם בונים לעצמם מערכת חוקים, אפילו משלהם, אפילו אם היא לגיטימית וטובה וחוקית, אבל קשה מאוד להזיז אותם מדעתם לכיוון אחר. ולכן מספרי 4 צריכים להבין שצריך קצת לעגל את הפינות. כמובן שאני מדבר על מספר 4 בצורה קיצונית. אם נמצא את זה גם בשם הפרטי, גם בשם המשפחה, גם בפנימיות, גם בחיצוניות, גם בתאריך הלידה, בדרך כלל זה לא עד כדי כך קיצוני. מספרי 5. החמש הוא הקומבינטור, הוא מחבר בין 4 המספרים הראשונים לאחרונים. החמש רוצה חופש ומרחב ובית גדול, ובתקופות של 5 אנחנו עושים שינויים, ואנחנו רוצים לנסוע לחוץ לארץ. זה החמש, החופש והמרחב והתקשורת למספרי 5 מאוד מתאים לעבוד בחברות תקשורת כאומנים וכו' וכו'. מספרי 6, המשפחתיים, עובדים בשירות הציבור, הרמונים, פרפקציוניסטים, חוש ליופי ואסתטיקה, ולכן מספרי 6 מאוד משפחתיים, מתאימים להם מספרי 6, כי הם ירצו את אותם דברים, מאוד הרמונים, מאוד יסודיים, יצירתיים, פרפקציוניסטים וכו' וכו', ולכן השישיות מאוד מתאימים לעבודה שקשורה לקוסמטיקה, ליופי ואסתטיקה, לשירות הציבור וכדומה. 7, מספרי 7 אנחנו מגיעים לשלושה הרוחנית, 7, 8 ו-9. השבע קשור למטאפיזיקה, לרוחניות, השבע מאוד אוהבים ללמוד, השבע מאוד אוהבים ללמד, השבע הם בבחינת נזירים לעתים, ולכן יהיו לפעמים אנשים שמאוד מאוד לומדים את עצמם בצורה עמוקה ומעמיקה. כל מה שקשור לרוחניות יתחבר יפה אל השבע. 8, הפסיכולוגים הטבעיים, 8 בדרך כלל יהיו או אנשי כספים או פסיכולוגים, אבל גם אם לא למדו פסיכולוגיה או עבודה סוציאלית, 8 ידעו תמיד להיות האוזן הקשבת, תמיד יפנו אליהם באופן טבעי וכיוצא בזה. 9, משלים לנו את השלשה, 9 סוגר מעגלים, 9 בא לעולם בכדי להיות אוניברסלי, 9 בא בכדי להעביר מסרים, 9 מאוד מתאימים להדרכה, לטיפול, להנהגה, הם באו בכדי להעביר מסרים, הם רוצים להיות ראש גדול, הם רוצים להיות אוניברסליים, זה 9. עברנו פה מ-1 עד 9, למדנו איך מחשבים את השמות. נסו בבית, תעשו תרגילים על קרוביכם, על חבריכם, על עצמכם. מקווה שנהניתם עד כה. ניפגש בפעם הבאה ונלמד איך מחשבים את תאריך הלידה. עד אז, כל טוב ושלום.